Beh, ho saltato i pezzi. במחוזות מסוימים, דרור מכונה The Ben Slayer. כנראה שלא במחוז הזה ספציפית, אבל... כאילו... שאנחנו לא רוצים להוריד מרק טבעי, פתחנו את הצורה. אבל לא... לא, עכשיו מישהו שחקה את זה? לא, זה רק כבר שחקה, נכון? מרק שלי עדיין. יש איזה... ווייטי או משהו שמשחק. ווייטי. שמרצינק. כן, הוא טוב לך. נגד יפני, וזהו. יאללה בני, you can do it. Like Rocky Balboa, man. I'm curious.
כל דבר מה שיקרות מה כבר? הסטיק שלי! רגע, אז אני אקח את הסטיק שלך, זה קצר, אה?